הערב תיפתח הגרלת תוכנית מחיר למשתכן לכ-6,000 דירות ב-21 יישובים ברחבי הארץ. אך מאחורי המספר הזה עומדים נתונים מאכזבים. עד כה הוגרלו רק קרוב ל-52,000 דירות ב-672 הגרלות שנערכו, מתוכן 120 דירות בלבד נמסרו לרוכשים בשלוש השנים לאחר השקת התוכנית, כאשר יותר מ-16,000 דירות עדיין בבנייה. תכף ננסה להבין האם התוכנית הזו נכשלה, כמה זמן עוד ייקח, עד אשר זוגות צעירים יוכלו לממש את חלום הדירה, אם בכלל, וגם האם תוכנית המימון ל-90% משכנתא יכולה לסכן את יציבות המשק הישראלי, בדומה למשבר האמריקני ב-2008, או שהפחדים הם בעיקר של הבנקים ובעלי ההון. איתנו באולפן, חבר הכנסת רועי פולקמן, יושב ראש סיעת כולנו, שלום. גל מרום, מיוזמי מחאת הדיור, והפרשנית הכלכלית, ליאת רון, שלום לכם. שלום. אז ממה נתחיל? מהגרלה שצפויה הערב, עוד 6,000 שמות של אנשים מאושרים יעלו בגורל, אבל הדירה מתי? וגם המספרים, אז בואו נגיד על המספרים. זה לא רק 50,000. מאז אריאל שרון בשנות ה-90 לא היו מספרים כאלה, של תוכנית לאומית, שהיא בקושי 2.5. התמקדת במספר הגבוה, בואו נדבר על מספר הדירות שנמסרו. לא, בואו נדבר על הסך הכל. קודם כל יש כ-... לא, נדבר על הכל. 20,000 דירות מתוך ה-50 עם היתרי בנייה. 12,000 בבנייה בפועל, והרבה יותר מ-120 דירות כבר נמסרו. רק אפולה... קרוב ל-1,000 לדעתי, אולי יותר. יש לך נתון קשה? כי אנחנו רוצים להשיג את הנתון הזה חודשים רבים. אז אני יכול למצוא לך אותו, אבל זה לא בעיה לספור. לא, זה בעיה, כי משרד האוצר, ואני אומרת לך את זה באופן חד משמעי, לא מוסרים את הנתון הזה. אז אני אומר, זה לא בעיה, כיוון שאפשר לספור. באפולה הוכלס פרויקט, באחיסמך השבוע הוכלס פרויקט של כמה מאות יחידות דיור, וכל חודש מאוכלסים פרויקטים. כי בוא נשכח, הפרויקט התחיל לפני 2.5 שנים, בניית דירה לוקחת בממוצע 2 שנים, אז עכשיו כל חודש מבשילים דירות, 20,000 איש יש להם היתרים, 12 כבר רואים, ואני פוגש כל הזמן בראשון לציון, בשרון, בירושלים, בכל, בבאר שבע. כמה ויתרו על הזכות כי לא הצליחו לעמוד בתשלומים הכבדים? קודם כל, כמו בשוק החופשי, הוויתורים הם הבעת אמון בתוכנית. מה הכוונה? ישבתי לא מזמן בן אדם, זכה בראשון או בבאר שבע, ראה הזדמנות בראשון, ביטל עבר לראשון, ככל שאנשים מבינים שזה תוכנית יציבה. אלה חלק מהביטולים, וארוכת, כמובן. וארוכת טווח, אנשים אומרים, אני קונה איפה שאני רוצה, ולכן ביטולים זה הבעת אמון. העובדה היא שזוגות צעירים מבינים שהיום במדינת ישראל, יושב כאן גל, הוא שותף במובן של הציבורי, שלזוגות צעירים נמאס מבועת הנדלן, בזוגות צעירים בישראל מבינים שאפשר לקנות דירה ב-30% פחות ממחירי השוק היום. וברגע שהמציאות הזאת נמצאת על השולחן, כל השוק השתנה. חלק על הכיפק, 30%. על הכיפק, למה על הכיפק? תראה, תוכנית מחיר למשתכן באה ממקום טוב. אין לי לרגע לא מפקפקת בכוונתו התהורות של שר האוצר, הוא באמת רוצה להוריד את מחירי הנדלן, וזאת הייתה גם הבטחת הבחירות שלו, אני מזכירה לכם, גם של כולנו. מה שקורה בפועל זה שמחירי הדירות לא יורדים, העליות נבלמו, ויש כאן באמת פער מאוד גדול בין ההבטחות לבין מה שקורה רק בפועל. רק נציין 0.5% בשנה האחרונה ירידות מחירים. מאמצע 17 לאמצע. ועלייה של 0.3 בחודש האחרון, חודשיים לפני כן 0.9. נכון, חצי בשנה. חבר'ה, חצי אחוז ירידה. זה באמת, זה לא הירידה, זה לא. יכולה להגיד, זה לא מספיק, אבל זו ירידה. זו לא ירידה. זו לא ירידה? זאת סטגנציה כרגע. חצי אחוז ירידה במדדים זו לא ירידה? שאלה. רק שנייה אחת. רואי, בוא נתחיל, במדדים. על הנתונים. המדדים שהראו שהמחירי הדירות עולים, נפסלו על ידי צער האוצר, כי הם לא התאימו לו. ואז הם הולך למדדים אחרים. לא, לא, אותו למס. ולמס? למס יום אחד אומר ככה, אחר כך חוזר אחורה. בואו נלך לדיון העקרוני. אני חושבת שלא נגיע פה להסכמות לגבי הנתונים של כמה ירד או כמה לא, היית תקוע. העניין הוא כזה. כן. הבטחת הבחירות הזאת לא עומדת למימוש. עכשיו, הפחד שלי, מחיר למשתכן, זה לא התוכנית עצמה. אוקיי, שתביא אולי לסלאמס, ותעשה בעיות לאנשים שרכשו את הדירות האלה, כי אין מה לעשות. על בסיס מה? על בסיס, על בסיס, על בסיס זה ששולי הרווח של הקבלנים מאוד נמוכים. הם חוסכים בחומרים, הם חוסכים בתוכניות המתאר, שיש לכם דירות בגלילות שאין להם חלון בשירותים, ויש להם גידול אוויר אחד, אז יש לך בעיה. זה דירת תלויות שיש גם בשוק הפרטי. ויש לך בעיה עם הדבר. ראית את הפרויקטים ברמה גבוהה ביותר? 2,000 דירות במחיר למשתכן, עכשיו הולכות להיות משווקות לשוק החופשי. למה? כי יותר מדי קופצים. כי יש בפריפריה מקומות שאפשר לשחרר. לא, כי אתם לא מצליחים. מה שיקרה, יהיו דירות רפאים, אנשים יקנו דירה, ויתקעו איתה לדורות בלי יכולת לעשות... למה? אז זה באיזה מובן, הם לא יכולים כאילו, הם לא יכולים לבוא שם. אתם מתווכחים מעליו, מעניין אותי לשמוע את הכל של... לא, אני בעד ביקורת, אבל אם היא תהיה עניינית, אני לא מבין את זה. מה סלאמס במחיר למשתכן? פרויקט נעולים, רמת בינוי, היום פגשתי, רק סליחה שאני אומר,
מאפרת באולפן, זה, בכל מקום אני פוגש אנשים, הכי מעמד ביניים שיש, אמרה לי, יש לי דירה בראשון לציון, היא נכנסת אליה עוד שנה. כמה דירות בראשון? נכנסתי, ראיתי פרויקט לעילה ובעילה, רמה מצוינת. כמה דירות בראשון לציון יש? רגע, בואו נשמע, מעטות הדירות בראשון לציון, רוב הדירות הן בפרק. ליאת, רואי, בואו נכבד את גל שלא הצליח להוציא מילה. תודה רבה. תראו, אנחנו חושבים שאנחנו קודם כל, כמו שאתה רואה, רואי, אנחנו מעולם לא תקפנו יותר מדי את מחיר למשתכן. עם זאת, אנחנו, יש לנו הרבה דגשים ונושאים, ודיברנו על זה גם בעבר, שכן דורשים שיפור ודברים בתוכנית הזאת שהם לא מספיק טובים. קודם כל, התוכנית הזאת כשלעצמה היא קצת מלאכותית. זאת אומרת, היא איפשהו נותנת מענה גם בצורת הגרלה, שזה משהו שאנחנו לא כל כך אוהבים, מסמפטים כן? אותו. כן, אנשים באים ואומרים, מה, החיים שלי זה לא טוב, אני צריך עכשיו ללכת ולהגריל את הקורת גג שלי. מעבר לזה, זה לא נותן מענה לכולם, אני בחור רווק, אני בכלל לא בתוכנית הזאת, אין לי סיכוי גם להיכנס לתוכנית הזאת. לא בטח, כי מעל גיל, אני לא זוכרת. עוד לא הגעתי לשם. אדם, יש לי שאלה אחרת אליך. נגיע. לגבי הדיור. אתה אומר שאתה כרגע לא יכול להגיע לדירה למשתכן. כן. אם עכשיו הייתה לך אפשרות לקבל 90% משכנתא, כן, חמור מאוד, אני רואה בצד הזה, ואמרתי את זה גם רואי, אסון זה, מחירים מורידים על ידי צינון ביקושים, ולא על ידי הזרמת ביקושים. והדבר הזה הולך לקחת משפחות, שיש להם הון עצמי מאוד מאוד נמוך, שאני גם לא יודע מאיפה הם גייסו את המאה ומשהו, 100,000 שקל האלו, והם הולכים לקנות דירה ב-1.3 מיליון שקל, עם 1.2 מיליון שקל משכנתא. אנשים שיש להם הון של 100,000 שקל, זה אנשים לא מהשכבות הכי חזקות, ומשכנתא של 1.2 מיליון, לדעתי, תבטאת אותם, וזה רק עניין של זמן. התוכנית הזאת? בסדר, עכשיו לא סיימתי. אם היא תעבור בצורה מאוזנת ומוגבלת, אני לא חושב שבאזורי הביקוש זה דבר נכון, אני חושב שמדובר בעיקר על הפריפריה, שם גם היום רוב הזוגות הצעירים מסוגלים. בשום מקום זה לא צריך. אני אגיד מה המכנה המשותף, זה יחסית גם צעד מינורי בתוך התוכנית. מה, 90%? כן, הדבר, מאוד מינורי. הדבר המרכזי... מה זה מינורי? ברגע שאתם מוצאים... ההשפעה של זה היא זניחה, כיוון שזה יהיה בעיקר בפריפריה, שגם היום פה יש... זה אך ורק למי שזכה במחיר למשתכן? לא, זה בפריפריה, גם בשוק חופשי, אבל זה יהיה בפריפריה. אתה יודע, אנחנו 10 שנים למשבר הסאב-פריים בארצות הברית, שאנשים פשוט איבדו את הבתים שלהם, כי הם... כן, למרות שזה לא אותו דבר, כי שם היה שרשור של משכנתאות, וגם הקריטריונים שבהם בודקים יכולות אחרות, לא מתערבים בו, אבל אני אגיד, עוד דבר. הדבר שאנחנו משותפים אליו באידיאולוגיה זה עזרה לזוגות הצעירים. ולכן אני מסכים גם שהמדיניות שלנו התמקדה לא במענקים לציבור, אלא בעצה. והעצה של בנייה יותר מסיבית. אבל אין בנייה יותר מסיבית. אנחנו דיברנו על 60 אלף דירות יעד שאתם מאמנתם. לא, דיברנו על 50 אלף. 50 אלף. כן. חצי שנתי יש לך בקושי 20 אלף. לא. חצי שנתי 21,137. 21,137, אני אומר לך נתון. 16,17, בסדר, אבל... נתון? ישבתי לפני כמה ימים עם ראש מנהל מקרקעי ישראל, אני מכיר את הנתונים. אנחנו גם השנה נעמוד על קרוב, אם זה יהיה 47, 48. לא, 2017... איפה אתה מביא את הנתון? האמת, אני חייבת להגיד לכם שברגע שאנחנו הולכים למספרים, אנחנו הולכים לאיבוד. אני רוצה רק לסיים להתייחס לתוכנית למחיר למשתכן. אז קודם כל, אני חושב שזו תוכנית שהיא לא נותנת מענה מספק, אוקיי? מחירי הקרקע בה עדיין מאוד גבוהים. בקריית אונו, במחיר למשתכן, עדיין אנחנו רואים קרקעות שנושקות את המיליון שקל, שדירה בקריית אונו הייתה עולה לפני עשור, קצת מעבר למיליון שקל. ולסיכום, הנקודה המרכזית לשוק, לדעתך? מזרימה, אנחנו, אני יכול להגיד שאנחנו, במחיר למשתכן, אנחנו מכבדים את זה. היה לזה גם איזשהו אפקט חיובי על השוק. כן, סינן את השוק. אנחנו לא אומרים לגמרי שהיא בעייתית, יש הרבה מחדלים שצריך לתת בה, שצריך לתת בה מענה. אנחנו מאמינים. לצערנו, הבעיה העיקרית כרגע היא שנגמר לנו הזמן. השוק, רגע, אני רק אסיים, השוק, שתי דברים פה ניפחו את הבועה, זה הריבית האפסית, וזה המשקיעים שנערו לנדלן, ואלו שתי הדברים שצריכים להיות מטופלים. הפסיכולוגיה עובדת לטובתנו, אנשים כבר לא רצים לקנות דירות במחירי בועה, ומה שנשאר זה לטפל במשקיעים עוד יותר באגרסיביות, משפט סיום, זו הצלחה הגדולה. מבינים שהשוק השתנה. לא קונה, א', הציבור לא יקנה יותר דירות במחירים, וגם אנחנו, המדינה, בתקופת כחלון, משנים את השוק. לא יהיה יותר משקיעים, המחירים ירדו. חכו, אני מקווה שצמיחה. תודה רבה לכולכם. אם הציבור ימשיך להדיר את רגליו משוק הנדל"ן, תזמין אותנו בקרוב לחנוכת הבית. יאללה. אמן. בקרוב.